תואר ראשון במדעי מחשב. Mhm. התחלתי במסלול טובים בתעשייה. אחרי שילדתי את הבן השלישי שלי, אמרתי זהו, בזמן שאני אקים חברה משלי. עזרה מבחינת הדיגיטל, מבחינת בניית אתרים או אפליקציות או כל חיבור שצריך בין שתי מערכות, תוכנה, דפי תשלום, שהם, זה, אני רואה ביקוש גבוה ואני פה. קודם כל זה נהדר, וגם כאילו גם זה מרשים לראות את הדרך שעברת, כאילו את ההחלטות שעשית, וזה דורש אומץ, לא? את לא חושבת? נכון, נכון, כן. זה אומץ. למה? כי אה, אם אנחנו מסתכלים על יזם שהוא ערבי לעומת יזם שהוא יהודי, אז הוא עובר דרך לא קלה, והוא צריך מאמץ פי שלוש או פי ארבע כדי שכן יהיה יזם. אנחנו לא נולדנו בחשיבה היצירתית שכן היא קיימת, נגיד בילדות אצל היהודים, נגיד אם מסתכלים על גנים מההתחלה, אז אצלנו זה שונה. אפילו כל הדרך, כל מערכת החינוך, זה משהו שהוא מוחלש, מוחלש ברמות. אז משם זה מתחיל. אם אתה לא מתאמץ, אם אתה לא חושב מחוץ לקופסה, אז אני לא אהיה פה, לא להיכנס למים. כן. למה את חושבת שזה ככה? אני רואה שזה ככה, אני רואה את זה. המורות חוץ מלעשות סדר לילדים, אין את החשיבה את זה עם הילדים שלי לבד בבית, והם בוא נכניס יחד. אז אני עושה את זה ולא מערכת החינוך. אתה לא יודע מה יש בתשתיות פה, כלומר אז אנחנו נבהלים מה זה, כלומר אהבו את זה ממש. זה חסר לנו עוד את זה. מעניין, וכל הכבוד גם לך, כאילו זה באמת מעורר השראה. בשעות של המחקר, אני צריך לנסות לגוון כמה שיותר את המרואיינים שלי. מבחינת מגדר, אני לא יכולתי למצוא כל כך יזמיות נשים. נכון, זה נורא קשה. נכון, נכון. אני לא יצאתי מ-8200 שזה ממש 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 עוזר. על הסביבה ואומרת וואלה, אני בתוך סביבה שהיא כולה יזמים, אז למה אני לא? זה יותר צפונה או מזרחה מהמדינה, אז אני אמצא את זה יותר קל גם, כי שם גם יש את הכישרון. אנחנו לא אומרים שאין את הכישרון, יש את... הלוואי שהמדינה כן תבין שאנחנו חלק בלתי נפרד מהכלכלה. ואם אנחנו רואים יזמות, פריבילגיה, הסתכלתי וראיתי 0.3%, זה חלק שמעיד על אי שוויון. זה חלק שדווקא צבאי בטכנולוגיה. אז איך בן אדם יצא מפה או משם, בטח שזה יהיה יזם, מבינים את זה. אנחנו מבינים שכן מדינה אחראית, ושהיא רוצה שכן כל הנשק יהיה פה ושם אצל הערבים. זאת כלכלה של המדינה. זאת כלכלה שירות של 8200, ואני חושבת יש מלא מה לפתח ויש מלא. אנחנו נחשבים ישראל זה סטארט-אפ ניישן, אז יש מלא רעיונות ויש מלא. ואם מצד של הממשלה, משהו שהם עושים לטובת הסיטואציה? זה מבחינת הפינטק, אז למה ללכת לרשות החדשנות? לא יודעת. Mm. אני לגמרי מסכים, אני תמיד מחרפנת אותי החלוקה הזאת אז קח את הכיסא וקח את כל הכיסאות, אבל רד מאיתנו. אתה יכול לגייס כסף, הבעיה זה איך אתה תתמודד עם הכסף הזה ואיך תנהל אותו. כלומר, כמה את רוצה את זה, למה את רוצה את זה, את הלמה שמניעה אותך. אפילו כשאת נרדמת ואת מוחלשת ואת לא יכולה לקום, אבל בגלל הסיבה הזאת את עדיין קמה. אז הם רוצים לראות כמה זה, כמה את רוצה את זה, ואני ממש ממש רוצה את זה. כלומר, מספיק זהו עם כל הגזענות ועם כל הפשע ועם כל מה שחיים היום. כי בסופו של דבר חברה זה את, ואת מניעה את כל העובדים, ואת מרימה את את החברה. חושבת שזה
משפיע לטובה או לרעה על התפקוד שלה. טכנולוגיה אקוסיסטם קיים במרכז, צריך להיות וחייב שיהיה פארק הייטק בדיר חנא. שכן אני ערבייה ואני יכולה לעשות ולהקים פארק הייטק בדיר חנא. לפי דעתי זה אפשרי. טים מגוון, פיננסי, שיווקי, תכנות, צריך לגייס אנשים, זה צריך כוח, צריך גב. יכולתי לעבוד בכסף הזה ולעשות חברה ממש. מה, שיהיה נגיד אנשי מקצוע, שידעו לי מנטורים, לתמוך, לייעץ, כאלה דברים? איזה מנטורים, איזה מנטורים. אני אמרתי לך שצריך, כלומר, לראות דמות להשראה, לא רואים את זה. Mm, הם לא נחשפים, הם נחשפים לפשע, mm. הם לא נחשפים. אה, ומי שכן נחשף, כאילו איך הוא נחשף לזה? מי שרוצה הוא מחפש ואז הוא מוצא ברשת. Mm, מי שרוצה. mm, אני ערבייה ויזמות זה אחוז די קטן, אז בא הזמן שאני יכולה להגדיל את זה. זה יתרון גבוה, כלומר אין לך מתחרים, mm. אין לך הרבה מתחרים ואתה יכול, למדתי מדעי מחשב ועבדתי בהייטק 10 שנים, זה גם יתרון, כאילו כלומר אין הרבה שנכנסים להייטק, יש הרבה שהולכים לרפואה וסיעוד וחינוך, מורה, מורה, ואפילו שאני אישה זה גם יתרון, ברוך השם, וגם להיות אימא זה גם יתרון, כי אימא עברה מלא קשיים. מה החיסרון? יש מלא חסרונות. זה קשה, זה ייקח זמן, זה ייקח הרבה מאמץ, זה לא יבוא בקלות, זה לא, אין לך נטוורקינג. חושב שיש איזושהי השפעה על הדת, על התהליך שלך בתור יזמית? כל הכבוד, כל הכבוד. אה, לא, לא, זה, אנחנו התרגלנו כמו חגיגה, זה חודש של חגיגה, זה חודש של משפחה, אנחנו מכינים אוכל ומתיישבים כולם באותו שעה, באותו זמן, באותה שנייה, זה מעיד על סדר, זה מעיד על מוסלמים שהם באמת הם מסודרים, כלומר אין כמות גבוהה של אנשים שיושבים באותה שנייה, באותו מקום, יחד ואוכלים. כלומר, ואומרים אלחמדולillah. מהבחינה פה שלך אתה כיזמית. מפספס, אתה מפספס את הנטוורקינג, אתה Mm, מפספס את זה. ונגיד, והם נותנים לך אלכוהול ואתה לא מקבל, אז זה עוד חסם. כלומר, לשמחתי, בעלי כן תומך, ואין לו בעיה להשתתף באף אירוע, אין לו בעיה. והייתי לאחרונה, כן? כלומר, אפילו שהוא נשוי למישהי שהיא אומרת לא, ואני לא רוצה, ולמה אתה עושה את זה, זה מותר. לא, אז כאילו אם היה הבעל שלא היה מרשה לאשתו, יכול להיות שהוא כן היה הולך בעצמו לאירוע? כן? כן. היא לא מהיותך מוסלמית, אלא מהיותך ערבייה בכלל, בתרבות, ויש הרבה דברים משותפים. Mm. למרות שאין לי בעיה, אין לי בעיה עם האחר, ואני דווקא רוצה שהאחר יכיר אותנו, ויכיר את הכישרון שיש לנו.